לכולם וערב טוב. אנחנו כאן במהדורת חדשות מיוחדת. אני נגיב חודד, ואנחנו עם עוד יום פורה בתיכון חושן. האירוע החמור ביותר שקרה השבוע. בשעות הצהריים המוקדמות התרחשה דליפת גז אשר מילאה את מסדרונות בית הספר בגז. התלמידים כמובן פעלו על פי הנחיות והדליקו סיגריה כדי להפיג את המתח, כמובן. כמו כן, משמח יותר, בשבוע שעבר נערך פרויקט מסעדה של שכבת י"ב. לאחר הארוחה שפתחה כמה כפתורים במכנס, הוכרז על ידי סגנית המנהלת תקווה שזהו המחזור הכי נחמד מזה שנים. כאן איתנו באולפן השפית הראשית, שף בוניאל, או בשמה הפרטי אריאנה, ברוכה אלינו לאולפן. שלום. מה שלומך? בסדר. רק תסדר לי פה את התאורה, ואני חייבת שמישהו יהיה מוכן. מגיע משלוח, נא לפזר אותו, הספק דיבר איתי. וגם להוציא את הבשר מהקפאה ולהכניס את העוף לפריזר, ושהכל יהיה מוכן לי מיזון פלס והציר, לעשות לו קלריפיקציון, ושזה יהיה על המינוט. כבר נבצע הכל, שפית, ברור כמובן. איך היית מסכמת את הפרויקט בכל זאת? הרמתם כאן חתיכת אירוע. אין מה לסכם, יש עוד הרבה פרויקטים לפנינו, ואני כבר עם העיניים לפרויקט הבא. הבנתי אותך. בכל זאת, אם יורשה לי, שפית, ככה קצת בהרחבה, מה היה, מה את הרגשת שמה? אז אני כמובן הייתי מאוד גאה בהם. הם חבורה של שפים מעולים, נבחרו בקפידה, אחד היו מצוינים, תפקדו. ואפילו החבר שלי שהוא שף גדול, שותף של אסף גרנית, לא משנה, הוא אמר לי שהצלחות התרוקנו והיה טעים. וזהו, מאוד גאה, ואוי, הנה, גורן, שלום. אוי, זה מרגש, וואו, מדהים. אריאנה, אני צריך לצאת מוקדם מהסדנה. למה? קבעתי עבודה ב2. אמרנו 3! אוקיי, אז ככה חוזרים. אריאנה, אם יורשה לי בשמך הפרטי, אני מבין שאת מרוצה. בכל מקרה, המחמאות לא מפסיקות להגיע, וכל הכבוד למגמת בישול. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרצרה וחוזרים. ברוך השם, מה שלומך? מצוין, מעולה. עכשיו אתם יודעים, עכשיו אני מתחיל לחלק כרטיסים למשחק. מה, בחינם? בחינם. כל 10 לחישות של סיגריות, של קופסאות, מקבלים כרטיס חינם למשחק. יפה, וואי, נהיה לי פוחם. מה זה? מה זה הצבע? את התבלבלת כנראה, אחותי. זה פה חנות לא של הדבר הזה. ועם זה לא מקבלים לא כרטיסים ולא כלום, חביבי. שום דבר. עכשיו גם הפנים שלך נהיו אדומות. בטח לא נהיה אדומות, אני רואה את הצבע הזה, כולי אדום נהייתי. חינם, הרי כוסות חד פעמיות, רק עכשיו, מתחת לשולחן של סארי. לכו לבדוק. ועכשיו לכתבה מצמררת מהתקופה האחרונה. יש כמעל 50 נפגעי ונפגעות תלמידי חושן, רק בבית ספר חושן שבירושלים. זאת בלי לכלול את שאר הנפגעים והנפגעות הפוטנציאליים בעולם. היום יצאנו לשמוע את סיפורם ממקור ראשון. זה היה יום רביעי. תקשיב, קפוא פה, אתה יכול לחבר את המזגן, ממש קר פה. מה זה הקור הזה? זה היה יום רביעי, דין היה עם חום, היה ממש חולה, סכן של אמא, חמוד שלי, הוא מנגן בתופים. הרבה זמן רצה לבוא עם אמא של העבודה, אמרתי טוב, אני אעביר אותו לעבודה, הוא בא לבית ספר, הכרתי לו את התלמידים, היה ממש כיף. נגמר היום, ככה מגיעים הביתה, אני שואלת אותו, דין, חיים שלי, איך היה בבית ספר, איך חיים אמא בעבודה? ואז הוא מסתכל עליי, וואו, רגע, קשה לי. בזמנך. מסתכל עליי, אומר לי, וואלה, נודר אמא, היה סלמתק. אז אותו יום, שזה היה מזמן, אפילו דודו טסה, לא הצליח להחזיר אותו לאותו ילד מתוק שהוא היה. השבוע באתי מהבית שלי לבית ספר, מנס הרים. הבית שלי שם אני גר, שזה המקום הכי יפה שיש, נס הרים, ובאתי משם, מהבית שלי בנס הרים, והיה לי שיעור בחדר סטילס, והיה שיעור קשה. יצאתי מהשיעור, התחלתי ללכת לחדר מורים, כל מה שרציתי זה להישכב על הספה שלי, הספה הירוקה, הכתיפה הזאת שמול הדלת, המושלמת, מי שלא שכב לא ידע. ואני מגיע לחדר מורים, ואז ראיתי את הדבר הכי גרוע שיכול להיות.
חבורת וופ וופ יושבים לי על הספה. עכשיו, גם אני הייתי בגילם וגם אני עשיתי שטויות. מי לא עשה שטויות כשהייתי בגילם וזה, אבל הספה שלי... אני זוכר את התחושה. כאילו זה היה אתמול. קניתי צעיף חדש, במיוחד בשביל הבית ספר. כי בירושלים קר. נכנסתי לכיתה, ופשוט לא הפסיקו לצחוק עליי. אני יושב שם, והאדמה נשמטת מתחתיי. למה אני? נמאס לכם שהמורים כועסים שאתם מעשנים וייפ במהלך השיעור? נמאס לכם להרגיש בולטים? חדש, רק אצל שבי, וייפ בצורת מחברת בריח של זהה. יש לכם אירוע משהו מטורף, תקשיבו, תיקחו אותי לצלם לכם, התחת שלכם יתפוצץ, סבבה? אני אביא את הצילומים הכי טובים שראיתם בחיים שלכם, סבבה? אנחנו המגמת צילום הכי טובה בעולם. אני כרגע עושה מסיבה, וואי, את רוצה לבוא לצלם? בדיוק שאני רוצה! וואו! אין לי מצלמה. נמאס לכם שהמורים קולטים שאתם מעשנים וייפ בצורת מחברת בריח זהה? חדש, וייפ בצורת שולחן ובריח זהה שכוסתה עם דורדורנט אקס. ברוכים השבים, תודה שחזרתם אלינו. מחר אחרי חדשות 8 אנחנו נחשוף כאן כתבה בלעדית. לאן נעלמו כל הכוסות בפינתי? ברכי טוענת, הן נאכלו. את התשובה האמיתית תגלו מחר. ועכשיו נעבור לראיון מרתק עם תלמיד מגמת סאונד שטוען, אלוהים טמון בטרנסים. אנחנו כאן עם גביר חפלה. גביר שלום, מה שלומך? שלום, אוקיי. גביר, אתה טוען משהו מרתק? אולי תרחיב לנו קצת בנושא. כן. אני מבין. אוקיי, כן. סליחה, אולי רק פחות מתאים, עכשיו אנחנו בשידור חי, חברים, הרבה הפרעות שלנו, סליחה! טוב יאללה, פורים שמח, תיכון חשן!